היי. מה העניינים? מה נשמע? ברוך השם. יאללה. אז על מה אנחנו לומדים היום? על מה היום? טוב, היום יהיה לנו כמה וכמה דמויות מעניינות שנלמד עליהן. הדמות הראשונה היא אשתו של רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי, דמות מיוחדת. בואו נדבר עליה קצת. חז"ל מספרים שהוא חי 120 שנה. הוא חי בדור שלפני ואחרי החורבן של בית המקדש השני בירושלים. היה מחשובי תלמידי הלל הזקן ושימש כנשיא הסנהדרין. תקופת החורבן של רומא, רבי יוחנן התנגד למה שקראו אז סיקריקים. סיקריקים היו אותם אלה שמרדו ברומאים ובעצם גרמו לכך שבסופו של דבר יהיה החורבן. רבן יוחנן גם מסופר עליו שהוא ברח מירושלים, תוך כדי שהיה מצור. ברח מירושלים, הוא העמיד פני מת וברח מירושלים, והוא ביקש מהמצביא הרומאי שבעצם ירחם ויציל את מה שנשאר. ושם הוא קיבל את ההבטחה המפורסמת יבנה וחכמיה. בעצם הנציב אמר לו שאת ירושלים הוא יחריב, אבל הוא יציל את לומדי התורה, וכך היה. כלומר, הישיבות הגדולות שלמדו תורה ביבנה, הם ניצלו, וכתוצאה מכך בעצם, נכון להיום, יש לעם ישראל תורה. יבנה זה יבנה? יבנה של היום, כן. שם היו ישיבות מאוד גדולות ומכובדות, ובעצם בזכות זה, יש לנו היום תורה, כי הרומאים לא הרסו את הישיבות הללו ביבנה, אלא רק את ירושלים. רבן יוחנן העמיד הרבה תלמידי חכמים מפורסמים, והוא תיקן תקנות רבות זכר למקדש. תחשבי על בן אדם שחי בתקופת החורבן, אז הוא בעצם חווה על בשרו את כל האירועים הקשים שהיו שם באותה תקופה, ומכיוון שעם ישראל בעצם עבר ממצב שבו יש בית מקדש למצב שבו אין בית מקדש, ואי אפשר לדעת כמה זמן זה יימשך, עד היום בעצם זה נמשך, 1900 שנה, רק אתמול צמנו 10 בטבת, אז עשרה בטבת היה בחורבן בית ראשון. זה נכון, זה נכון. אבל עדיין, בוא נגיד ככה, חורבן בית ראשון הוא תוצאה של חורבן בית שני, כן? בעצם בית המקדש לא חזר לעצמו. גם כשנבנה בית המקדש השני... חורבן בית שני הוא תוצאה של... טוב? מה אמרתי? חורבן בית שני הוא תוצאה של בית ראשון. כן, אמרתי הפוך. לא. חורבן בית שני הוא תוצאה של חורבן בית ראשון. עם ישראל לא באמת חזר לעצמו. כלומר, גם כשהיה בית מקדש שני, לא היה באמת מדינה עצמאית באופן מוחלט. היה איזו תקופה של חשמונאים, אבל זה לא באמת היה... הוא היה נשיא הסנהדרין, זה היה כאילו בתקופת בית המקדש. בתקופת המקדש, וגם לאחר מכן, הסנהדרין החזיקה מעמד... הסנהדרין כאילו הייתה ביבנה אחרי זה. היא עברה בכל מיני מקומות, הרמב"ם אומר 10 גלויות גלתה הסנהדרין. המקום האחרון שבו הייתה הסנהדרין הוא טבריה, אגב, וכתוב שכשמשיח יקים את הסנהדרין מחדש, זה יהיה בטבריה, ומשם יבואו לירושלים, כך כותב הרמב"ם. הנקודה היא שבגלל העובדה שהוא ראה את המקדש, הוא ראה את החורבן, והוא גם היה בדור שלאחר מכן, אז הוא תיקן תקנות שהן זכר למקדש. כאשר התקנות האלה בעצם היו אמורות עד היום, להזכיר לנו כל מיני דברים שהיו במקדש. אני לא חושב שהוא דמיין שזה ייקח כל כך הרבה שנים, עד שיבנה המקדש מחדש, עד שיבוא משיח, אבל היא ראויה, מה שנקרא, 1900 פלוס שנים אחרי... כן, מעניין, גם הקטע של בית המקדש השני, הוא כאילו נבנה על ידי... גויים, מלך פרס, כורש. כן, אבל כאילו האנשים. ולא מה? כאילו עכשיו יש דיבור שאנחנו לא... כאילו יש איזשהו... איך ייבנה המקדש השלישי? טוב, זה... כאילו... זה איזושהי מחלוקת, מי אמור להתחיל לבנות את זה, לא? נכון, יש בעצם רמב"ם ורש"י בעניין הזה, שרמב"ם אומר שמשיח יבנה את בית המקדש, ורש"י כותב שבית המקדש יבוא, הוא כותב, ייבנה משוכלל ויבוא מן השמיים. מי זה אומר רש"י? רש"י, כן. הוא כותב את זה במסכת סוכה. וואו. הרבי פעם הסביר שאפשר לעשות איזושהי פשרה בין הרמב"ם לבין רש"י, שבית המקדש ירד מהשמיים כמו רש"י, ואנחנו, או משיח, ישים את השערים של המקדש, וככה כתוב שמי ששם את הדלתות, זה נחשב לו כאילו הוא בנה את הכל, אז... הרעיון הרוחני פה בעצם, שיש פה שילוב של עבודה מלמטה ועבודה מלמעלה, עבודה של הקדוש ברוך הוא ועבודה שלנו. העבודה של הקדוש ברוך הוא נותנת פן של נצחיות
לבניין. בכל זאת, הקדוש ברוך הוא נצחי, אז כן. הבניין שהוא יבנה יהיה נצחי. העבודה שלנו, היא נותנת את הדירה בתחתונים, שזה היה חסר למשל, למשל בבית הראשון. כתוב כאילו שהבית הראשון היה יותר רוחני, פחות גשמי, הבית השני היה יותר גשמי, פחות רוחני. צריך פה לשלב בין שני הדברים. בקיצור, רבן יוחנן בן זכאי באמת מהדמויות הגדולות בהיסטוריה היהודית, שתחשיבי, בן אדם חי 120 שנה, כן? והוא באמת היה משענת של עם ישראל, נשיא הדור בתקופה, אחת התקופות הטרגיות ביותר של עם ישראל, חורבן בית שני, זה באמת היה אירוע קשה ביותר. ויש לנו סיפור קטן, ממש קטן, בנוגע לאשתו, ולקשר בינו לבין אשתו. יש סיפור אחד ויחיד על זה? כן, זה דבר מאוד מעניין, אבל סיפור אחד ויחיד, בהקשר ביניהם. וככה נאמר, אגב, זה גם בהמשך למה שדיברנו... את השם שלו מכירים מכל המשניות וזה, כי המון מזכירים אותו, לא? הוא היה איש כאילו... רבן יוחנן, כן, היה אדם, יש בפרקי אבות שם 5 תלמידים, היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, כן. אז יש לנו בעצם סיפור אחד, בקשר בינו לבין אשתו, מופיע במסכת ברכות, וגם הוא בהקשר לרבי חנינא בן דוסא, שעליו דיברנו בשני השיעורים הקודמים. וככה נאמר, מעשה ברבי חנינא בן דוסא, שהלך ללמוד תורה אצל רבי יוחנן בן זכאי. בסדר, רבי חנינא... בירכתי קודם. למד תורה אצל רבי יוחנן. חלה בנו של רבי יוחנן בן זכאי. אמר לו, כלומר, רבי יוחנן בן זכאי אומר לרבי חנינא, שהוא היה התלמיד שלו, הוא אומר לו, בקש עליו רחמים ויחיה. כלומר, שימי לב, הרב, שזה רבי יוחנן, מבקש מהתלמיד שלו, רבי חנינא בן דוסא, שהיה ידוע בתפילות שלו, רבי חנינא. שהוא יתפלל, אבל זה כאילו קצת מוזר, כי זה הרב מבקש מהתלמיד, כן? אוקיי. אז הגמרא מספרת, הניח ראשו בין ברכיו, הוא ביקש עליו רחמים וחיה. לכן רבי חנינא התפלל, ביקש רחמים, והילד עברי. אמר רבי יוחנן בן זכאי, הוא מאוד התפעל מהעניין הזה, הוא אמר, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בין ברכיו כל היום כולו, לא היו משגיחים עליו. כלומר, הוא דיבר על עצמו בגוף שלישי, הוא בעצם אומר, אילו אני הייתי מתפלל כל היום, כמו שהתפלל רבי חנינא בן דוסא, אף אחד לא היה מקשיב לי בכלל. על הקדוש ברוך הוא מדבר. כן, כלומר, מהשמיים... לא היו בכלל, לא מעניין אף אחד. בדיוק, תפילתי לא הייתה מעניינת אף אחד, אבל תפילתו של רבי חנינא בן דוסא ישר נענתה. ואז פה נכנסת אשתו. יש לנו משפט אחד שאשתו אומרת. אמרה לו אשתו, וכי חנינא גדול ממך? כלומר, באופן טבעי מדובר פה על זוג, שזה רבי יוחנן ואשתו, שהבן שלהם חולה. בסדר, אם ננסה להיכנס רגע מאחורי הקלעים של הסיפור הזה, אז עומדת האישה ואומרת לבעלה, תתפלל. תתפלל, תעזור, יש לך מהלכים, תעשה משהו, יש לך מהלכים בשמיים, אתה רבי יוחנן בן זכאי, תעשה משהו, הבן שלנו חולה. והוא הולך לתלמיד שלו, ומבקש ממנו, והתלמיד מתפלל והילד חי. אז האישה אומרת לבעלה, היא אומרת לו, איך זה יכול להיות? שאתה, רבי יוחנן בן זכאי, כן? אני, אשתו של רבי יוחנן בן זכאי, כן? אני יודעת שבעלי הוא הגדול מכולם. יודעת מי אתה? ולמרות זאת, יותר יכול להיות שאתה צריך שהתלמיד שלך יתפלל בשביל הבן שלך, כאילו, מה האירוע כאן? אמר לה, לאו. מה זה לאו? כלומר, שאלתי אם חנינא יותר גדול ממני, והתשובה היא לא. אז למה לא מקשיבים ולי לא מקשיבים? אז הוא אמר לה, הוא דומה כעבד לפני המלך, ואני דומה כשר לפני המלך. הוא אומר לה, הוא העבד של המלך ואני שר של המלך. מה ההבדל בין עבד ושר? אז רש"י מסביר, עבד הוא בן בית, נכנס ויוצא שלא ברשות. שר שאינו רגיל לפניו, צריך רשות. כלומר, תחשבי על למלך, יש לו נגיד משרתים, ויש לו שר עכשיו, השר רוצה לדבר עם המלך, הוא לא יכול פשוט להיכנס. שר רוצה לדבר עם המלך, הוא רוצה לקבוע פגישה, הוא צריך לבוא, זה אולי כן, אולי לא, לפי הלוז, מזכירות, עניינים, סיפורים. עבד, הוא משרת שם, הוא, אתה יודעת, מנקה, עושה כביסה, עושה זה, הוא נכנס, יוצא, הוא לא צריך כל פעם לבקש רשות להיכנס. זה העבודה שלו, הוא נמצא שם בתוך העניינים. אוקיי. זה המשל. מה הנמשל? רבי יוחנן הוא נחשב שר. הוא השר, אז כשהוא מגיע למלך, שזה הקדוש ברוך
איך אומרים, יש לו פרוצדורה. יותר קל, כאילו, הוא אמר על רבי חנינא, רבי חנינא הוא העבד של המלך. להיכנס לצאת. בדיוק, אז כעבד של המלך הוא נכנס ויוצא באופן די תדיר. זה כאילו מאוד מעניין מבחינת עבודת השם שלך. כן, אני חושבת שזה לא הרמה הרוחנית שלך, כמו התודעת חיים שלך. איך אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא. אתה תופס את עצמך מול הקדוש ברוך הוא. האם אתה עבד שלו? התפיסה של התפילה, כאילו, נגיד. נכון. או בכלל. כבר דיברנו בשיעור הקודם על תפילתו של רבי חנינא, כן, שהיה לו תפילות מאוד מיוחדות. אז את אומרת, השאלה היא איך אתה תופס את עצמך. כלומר... גם איך אתה תופס את עצמך, גם איך אתה עובד, כמו שאתה אומר, איך אתה עובד את השם. כאילו זה לא בא להגיד, כאילו, כי הוא לא, כי רבי חנינא בן דוסה היה איש... גדול. אבל רבי יוחנן היה יותר גדול. זאת אומרת, קודם כל הוא הרב, והוא התלמיד. אז כבר רבי יוחנן יותר גדול. מעבר לזה אנחנו יודעים שרבי יוחנן בן זכאי, אתה יודע, הוא היה, כמו שאמרנו, גדול הדור. לפחות, בוא נגיד ככה, לפחות בתקופה שהם חיו ביחד, יכול להיות שאחר כך רבי חנינא היה גדול הדור, אני לא יודע. אבל לפחות בתקופה שהם חיו ביחד, הוא היה... רבי יוחנן, וזה כמו, נגיד, הרבי הרייץ, שהיה, תחשבי, הרבי שלנו היה חי, הרבי הרייץ נפטר כשהרבי שלנו היה בן 49. והרבי הרייץ הוא היה נשיא הדור, הוא היה גדול הדור. אז בעצם 50 שנה הם חיו ביחד, במקביל. אבל עדיין יש רבי ויש... כן. הוא לא היה רבי אז. אז אנחנו אומרים הרבי הוא הכי גדול. אוקיי, אבל הוא היה חי 50 שנה ליד הרבי הרייץ, שהרבי הרייץ הוא היה אז גדול הדור באותה תקופה. אז מה עדיף להיות, שר או עבד? זו שאלה טובה, תראי. אני חושבת שאי אפשר לבחור את זה. זאת אומרת, זה עניין של איך אתה נולד. איך אתה נולד, אם אתה נולד שר או אתה נולד עבד. זה דבר מעניין, כי בעצם... מה שנקרא כגון אנה בינוני, להגיד, כאילו, על רבי חנינא, להגיד שהוא עבד, אז כן. מי אנחנו לפני הקדוש ברוך הוא? כן, אבל אני חושב שזה לא... לכן גם רבי יוחנן אמר לאשתו שזה לא שאלה של גדול וקטן, זה מה שאני אומרת. זה שאלה של תפקיד. זה גם תפקיד וגם צורת עבודה. אתה יודע, הרבי תמיד דיבר על שליחות. ובשליחות, יש לך תמיד את האלה שכאילו... אחד מקנה בשני בעניין הזה. זאת אומרת, נגיד אני רואה איזשהו שליח גדול, שלא יודע מה, קיבל מהרבי את הבלבטיות על כל תאילנד. זאת אומרת, הוא בנה מוסדות, הוא בנה בזה, והוא בנה פה, והוא בנה שם. זאת אומרת, אוקיי, אני שליח באיזושהי שכונה קטנה בדרום תל אביב, כזה, במרכז נתניה, ויש לי איזה כמה מתפללים. זה כאילו, אתה אומר, מה השליחות גדולה יותר? זאת אומרת, לאו דווקא, לפעמים העבד הוא גדול יותר מהשר, זאת אומרת, זה לא עניין של גדול, זה שאלה של... לפעמים הוא צריך אותו, לפעמים הוא צריך אותו, זאת אומרת, זו שאלה של מי פועל יותר מול הקדוש ברוך הוא. אני אגיד לך קודם כל שתי דוגמאות לגבי מה שאמרת על שליחות, אז אתמול פורסם כבר סיפור עם האבנים וזה. כן, עם טראמפ. אז חברה שלי שואלת אותי, לא הבנתי, כל החיים שלך פה, שם, באת עושה בחדר לידה. כאילו, למה את לא עובדת עם אח שלך, באבנים יקרות? אז אמרתי, לי יש שליחות אחרת. ברור, חד משמעית. זה לגבי זה, ולגבי עבד וזה, אז כמו שיש, כאילו, יכול להיות הרופא הכי טוב, ויכול להיות המנהלת הכי טובה, ולא משנה, אבל אם אין את הפועלת משק, אתה עובדת משק, שאתה נקד חדר ניתוח, אז שום דבר מחדר ניתוח לא יכול לעבוד, כאילו, גם אם תגיד, כאילו, זה בעצם תפקיד שכאילו נתפס, כאילו, משהו זניח ונחות. אבל זה הכי חשוב לתפקוד הבסיסי של הכל. לגמרי, אם כבר דיברנו על זה, אני חייב לפתוח איתך איזשהו נושא, שאני תמיד משגע אותי. זאת אומרת, אנחנו יודעים, נגיד במשק, יש לנו סוגי עבודות, בסדר? אז נגיד העבודות המרוויחות ביותר במשק, לא יודע מה, נגיד בכירים בחברת חשמל, או שופטים בכירים, או הייטקיסטים בכירים בבנקים וכו'. בסוף כל האנשים האלה, ההוא שעובד בחברת חשמל, ההוא שעובד זה, הם מקבלים את המשכורות הכי גבוהות, עשרות אלפי שקלים, יש כאלה, אתה יודע, הרבה יותר. ובסוף הם, כל בוקר, לוקחים את הילד או הילדה שלהם בין 2-3, ושמים אותו אצל הגננת. עכשיו, למה אני אומר? כי יש לי גננת במקרה. ועכשיו הגננת, היא באה בבוקר, 7:30 בבוקר, פותחת הגן, דוחפים לה 30 ילדים בתוך הגן, אוקיי, היא ועוד סייעת, יש לה איזה 30 ילדים בגן. כמה גננת מרוויחה? 6,000, 7,000 שקל, 8, כן, זה סכומים, סייעת, גננת, לפעמים סייעת עושה יותר מגננת, בכל אופן, זה הסכומים. עכשיו אני שואל את עצמי, תקשיב.
יש פה משהו לא פייר, יש פה אירוע לא נכון. יש פה אישה שאשכרה מטפלת כל יום מ-8 בבוקר עד 4 אחרי צהריים, ב-30 ילד, שזה 30 בני אדם קטנים, עם כל הצרכים שלהם וכל הזה. אבא שלהם ההייטקיסט, והאימא שלהם המנהלת בנק, המנכ"לית, לא מסוגלים לנהל את האירוע הזה, ויש להם ילד אחד, והגננת צריכה ל-30 ילדים שהם לא שלה בכלל. והחינוך זה הכי חשוב, הדור שהבא הכי חשוב. זה גם החינוך, וזה גם, אתה יודע, אתה משגיח פה על בני אדם, כאילו, אתה לא משגיח על מחשב. לא, זה ברמה של פיקוח נפש, ברמה של נפשות, כי אתה אומר משהו לא נכון, אתה כאילו... חד משמעית, זה שריטות לכל החיים, גם שריטות לכל החיים, וגם דברים טובים לכל החיים, ואחריות, אחריות פסיכית, אתה אחראי פה על 30 בני אדם, מהעולם שלי. ואתה אומר לעצמך, איך יכול להיות שהעולם שלנו מקבל את העובדה, שבן אדם שלא יודע מה בונה תוכנות, בסדר? אני לא אומר שלא חשוב, זה חשוב. הוא ירוויח פי 20 או פי 30 בחודש, מאישה שאשכרה כל יום הולכת לעבודה, ומנהלת ומשגיחה או מטפלת ב-30 בני אדם. זאת אומרת, משהו פה בפרופורציה אף פעם לא יסתדר לי בראש. אני יכולה להגיד לך מהעולם שלי שיש מנהל מחלקה ויש אחות אחראית. אתה יודע מה פערי השכר ביניהם? נו, פי... ומי עובד יותר? ברור, האחות האחראית. אוקיי, הרופא הוא רופא והוא למד המון שנים והכל טוב ויפה, אז הוא מנהל מחלקה והוא מקבל את זה, אבל מי מנהל בשטח את המחלקה שבאמת... אז כאילו פה יגידו לה... תדאג לזה לתפקוד שלה, מבחינת ציוד, מבחינת תרופות, מבחינת הניהול של החולים, מבחינת... אז אולי פה יגידו לך, תראי, גם הוא היה פעם מנהל מחלקה. הוא לא היה. הוא לא היה אף פעם מנהל מחלקה? כי זה לא אחות, זה רק אחיות עושות את זה. זה אחיות, הפער בין צוות סיעודי לצוות רפואי. שצוות סיעודי היום גם לומד המון שנים. כאילו, יש המון אקדמיה בסיעוד. כן. מאוד מכניסים את התואר ראשון, תואר שני, ועבודות, וזה, וכל מיני השתלמויות, אז מה, זה רק עניין של טייטל? זה עניין של טייטל. לא. אחריות? אי אפשר, זה עניין של טייטל, זה עניין של אחריות, למרות שיש אחריות מאוד גדולה גם לאחריות, אבל בטח למיילדת, שהיא כאילו, מיילדת היא ממש יש לה רישיון אחר, זאת אומרת, זה יוצא החוצה מרק סיעוד. אבל חד משמעית, פערי שכר שאתה לא מאמין, ברמת עשרות אלפי שקלים הבדלים, ואתה אומר כאילו, ולמה? לא פייר. לא פייר. שוב, שהפרופסור או הרופא יקבל כמה שהוא רוצה, אבל שיהיה לו את המשכורת גם ל... בדיוק, זה לא צריך לרדת משם. ברור, כן, זה לא צריך לרדת משם, וזה צריך לעלות בצד השני. אז... אולי זו בעצם התלונה של אשתו של רבי חנינא, של רבי יוחנן, כן? כי חנינא גדול ממך, זאת אומרת, לא הבנתי, אתה הרי נשיא הדור. אולי הוא צריך להיות נשיא הדור, אם הוא יודע להתפלל על הבן שלנו ובזכותו הבן שלנו חי, אז למה אתה עם התואר של נשיא הדור ולא הוא? יכול להיות, ויכול להיות שהיא גם אמרה לו, מה אתה מבקש ממנו? ביקשתי ממך, תתפלל על הבן שלנו, כאילו, מה אתה הולך אליו? למה אתה הולך אליו? תעשה את העבודה שלך, כאילו, ולהפך, ולא רק שזה העבודה שלך, זה גם הבן שלך, כאילו, תתפלל עליו, מה אתה הולך אליו? כאילו, בקטע קצת אפילו... טורניה כזאת. כן, כאילו, זה הבן שלנו, תתפלל אתה. האמת שיש פה גם אלמנט עוד יותר, מי יותר יתפלל על הבן שלנו טוב? זאת אומרת, מי יותר יעשה את העבודה טוב יותר? זאת אומרת, לכאורה האבא שמתפלל על הבן, או אדם זר, שהוא... נכון. נכון? לכאורה, דווקא האבא שמתפלל, זה יותר נוגע לו באופן אישי. בתפילה זה ממש, כן. בדיוק, בתפילה זה חשוב שזה נוגע לך באופן אישי. טוב, מעניין. זו ההתייחסות היחידה על האישה? ככל שאני יודע, כן, זו ההתייחסות היחידה בין רבי חנינא לבין אשתו. פעם היחידה שהיא דיברה איתו. אני מאמין שאם הוא חי 120 שנה היא דיברה איתו יותר, אבל זה בכל אופן הציטוט שיש לנו. שאמרת, הוא חי על זה, אליהו הנביא. לא, אין לו אישה. כן, לא מוזכר באמת, אשתו של אליהו הנביא. הוא היה נשוי בכלל? הוא היה נשוי. לא יודע, זה מה שאני אומרת, הוא היה פרוש כזה, הוא כאילו לא התחתן מעולם. זו שאלה מעניינת, אני לא שמתי לב אליה, לא זוכר. כאילו בתנ"ך יש הרבה פעמים, כאילו בתנ"ך מאוד מאוד מוזכרים. כן, יש הרבה מוזכרים. דמויות שלא מוזכרים אנשים לא, שלנו. מאוד מוזכרים דווקא אשתו, וכאילו כן יש את זה שהתחתן, וכאילו, יש המון זוגיות בתנ"ך. כן, תלוי למי. דווקא. דוד המלך, לא רק דוד אברהם, המלך. יצחק ויעקב, משה רבנו. אנשים שוליים אולי לא, אבל אנשים מרכזיים, תמיד יש להם... כן.
מעניין. שאלה טובה. ו-never know. לא, בעזרת השם תשבי את נדע, הרץ. בדיוק, תשבי את הרץ קושיות ובעיות. יאללה. אוקיי, דמות מעניינת נוספת שאנחנו רוצים לדבר עליה היום, סוף סוף אישה עם שם. כן, ומה שמה של שם. אותה אישה? קראו לה קמחית. קמחית. אגב, אנחנו נראה בהמשך שלא בטוח שזה השם שלה. זאת אומרת, יכול להיות שזה הכינוי. איזשהו כינוי שנתנו לה, אבל נראה את זה בהמשך. בכל אופן, מי זאת הייתה קמחית? היא הייתה אימא של רבי ישמעאל. אז יש כמה וכמה רבי ישמעאל שמוזכרים בגמרא, אנחנו בהמשך נדבר על עוד רבי ישמעאל. זה היה שם, איך אומרים, שם נפוץ שם בתקופה. היום אולי פחות, נכון? היום לא קוראים ישמעאל. גם זה שם, מוזר שזה היה שם נפוץ, כי ישמעאל זה... ישמעאל זה כאילו הערבים, נכון? ישמעאל. כן, זה הבן של אברהם. כן, אבל מצד שני, ישמעאל, אתה יודעת, קודם כל זה שם תנכי. ישמעאל. חוץ מזה זה שם מאוד חיובי, ישמעאל, אז יש פה דבר מאוד חיובי. אני חושב שפעם בתקופה היו אולי יהודים, לא היו כל כך באיזשהו, מה שנקרא מלחמה או משהו עם הערבים, אז כאילו הישמעאל פחות הפריע להם. אבל היום בימינו, כאילו, אתה אומר ישמעאל, זה כזה, אתה יודע, קצת מגרד, בגלל המריבות שלנו עם השכנים שלנו, שאנחנו, לפחות ככה הטענה היא שהם צאצאי ישמעאל, אני לא יודע בדיוק עד כמה זה מדויק. ישמעאל או עשיו? לא, הערבים זה ישמעאל והנוצרים זה כאילו עשיו. למרות ששוב, מבחינה ביולוגית לא בטוח שיש קשר, אבל... אבל יש את חם ויפת. כן, הרבה בלגנים והרבה זה, בכל אופן. טוב, רבי ישמעאל בן פיאבי. אז באמת, בתלמוד הוא מוזכר כרבי ישמעאל בן פיאבי, זה שמו. הוא שימש כ10 שנים כהן גדול בסוף תקופת בית שני. הוא שימש ככהן גדול בתקופת שפל. באותה תקופה מוסד הכהונה נשלט על ידי בעלי אינטרסים, ששחדו את הרומאים כדי לקבל מהם מה שנקרא את המשרה הזו. זו הייתה משרה שממש נלחמו עליה ושחדו כדי לקבל את המשרה. התלמוד אומנם מזכיר אותו ככהן. להיות כהן גדול? כן, ממש ככה, אנשים קנו את הג'וב הזה. וואו. יש לזה הרבה כסף, הרבה שליטה, הרבה פוליטיקה וכו'. התלמוד מזכיר אותו ככהן כשר מצד אחד, מצד שני, בעלי זרוע תמכו בו. כלומר, אנשים, תחשבי בן אדם שהוא בן אדם טוב כשלעצמו, אבל שהוא יהיה שם במקום הזה. מה זה, איך שאתה לא... אותו דבר. כן, כן, תמיד כשאנשים מדברים על שחיתות וזה, אין מקום בעולם שלנו שבו אין שחיתות, אין דבר כזה. זאת אומרת, גם במקום הכי קדוש, בבית המקדש עצמו, תמיד מאז ומעולם היה שחיתות, בדרגות כאלה ואחרות, בתקופות כאלה ואחרות, אבל אין דבר כזה. כל עוד אנחנו חיים בתוך עולם שמעורב בו טוב ורע, תמיד יהיו בעיות. זה לא משנה, כאילו יש לפעמים אנשים שמתרפקים על פעם היה ככה, כל מיני במקום, שם לא היה, אין דבר כזה. אנחנו חיים בעולם עד ביאת משיח שבו בכל טוב מעורב גם רע, זה המציאות. בכל אופן חכמים הספידו אותו ואמרו שבמותו בטל זיו הכהונה. כלומר, משהו ביוקרה של הכהונה בטל במותו של רבי ישמעאל. הוא היה חכם, הוא היה עשיר, כהנים רבים היו אוכלים על שולחנו, מכניס אורחים גם. עוד כינו אותו חכמים בתואר, תלמידו של פנחס. פנחס היה נכדו של אהרון הכהן, ומין ייחוס מאוד נעלה. בתקופתו הוא הקריב פרה אדומה, יש אומרים 2 פרות אדומות, מתוך 7 פרות שהוקרבו בכל תקופת הבית השני. זה נתון מעניין שהרמב"ם מציג, שממשה רבינו ועד ימינו שלנו, כלומר עד חורבן בית המקדש, היה בסך הכל 9 פרות אדומות. עד חורבן בית המקדש השני. כן, ממשה רבינו שעשה את הפרה הראשונה, ועד חורבן המקדש השני, 9 פרות אדומות בסך הכל. מתוכם 7 הוקרבו בבית השני. מתוכם 7 בבית השני, ומתוכם 1 או 2 הוא זכה להקריב. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על אירוע. תחשבי, יש לך בתקופה של איזה 2000 שנה. מה התוויה? למה מקריבים פרה אדומה? פרה אדומה היא נועדה כדי לטהר אנשים מטומאת מת. כן, אז זה אפר של פרה אדומה משתמשים. כן, שוחטים את הפרה, זה נקרא להקריב פרה אדומה, שוחטים אותה, שורפים אותה, ואת האפר משתמשים, מערבים אותו עם מים ומשתמשים איתו לעזור. איך לא עשו את זה לפני כן? יש כל הזמן טמאי מתים. כן, אבל תחשבי שיש לך
פרה אדומה ששורפים אותה, משתמשים באפר, ואת האפר הזה, מספיק טיפת אפר בכל חבית גדולה של מים, אין בזה הגבלה. אז את יכולה להשתמש עם אפר של פרה אדומה במשך שנים. עכשיו, עלול להיות מצב שבו, נגיד כתוצאה מאיזה מלחמה או משהו כזה, האפר נגמר, נשדד, פוזר, קרה לו משהו שמו את זה בתוך מים כאילו? שוב, את האפר הוא בתוך כד, ואני מערבב אותו עם מים, שם אותו בתוך מים, ואז כן. אוקיי, טוב. בכל אופן זה היה רבי ישמעאל, אנחנו רוצים לדבר על אמא שלו. בסדר? אז ככה. בבית המקדש, אחד העבודות במקדש, ביום הכיפורים, הייתה עבודה שהכהן הגדול בעצם צריך להקריב, או להקטיר קטורת, בתוך קודש הקודשים. בסדר? זו הייתה עבודה מיוחדת, עושים את זה פעם בשנה, בדרך כלל מקטירים קטורת, יש מזבח שנקרא מזבח הזהב, או מזבח הקטורת, או המזבח הפנימי, שהיו מקטירים קטורת כל יום, היו עושים את זה פעמיים ביום, בבוקר ובין הערביים. במקדש, ביום הכיפורים, היו עושים את זה בתוך קודש הקודשים. הכהן נכנס עם מחתה, ועם מין כזאת גיגית של קטורת, והוא עושה את זה. עכשיו, מה הוא עושה? הוא נכנס עם ביד אחד, יש לו מחתה עם גחלים בוערות. ביד שנייה, יש לו מין כלי שבתוכו יש קטורת. הקטורת זה מלא מלא גרגירים של סמים כאלה. עכשיו ככה, הוא לוקח את המחתה, הוא שם אותה על ארון הברית, או במקדש שני של ארון הברית, הוא שם אותה על אבן השתייה שהייתה שם, ואז הוא צריך בעצם לשפוך את הקטורת על המחתה עם הגחלים, ואז נוצר עשן. איך עושים את זה בעצם? תחשבי שאת לוקחת כלי, בסדר? ואת צריכה למלות שני ידיים מהכלי. איך את ממלאת שתי ידיים מהכלי? את לא שמה את הכלי על הרצפה ואת עושה ככה. אלא את לוקחת את הכלי ואת כאילו שופכת את הכלי על הידיים, כן? הרי הוא נמצא שם לבד, אין מישהו שיעזור לו לעשות את זה. זה נקרא מהעבודות הקשות במקדש, כלומר, זה היה פרוצדורה, איך בדיוק עושים את זה? הוא צריך שזה לא ייפול. שזה לא ייפול. אוקיי. אז עכשיו, זה הכל תלוי, ככה כתוב, הוציאו לו את הכף ואת המחתה, חפן מלוך אופניו ונתן לתוך הכף, הגדול לפי גודלו והקטן לפי קוטנו. כלומר, עכשיו, מה היה הכמות שהיה משתמש הכהן הגדול כדי להכניס לתוך המחתה הזאת? אז זה הכל תלוי לפי כמות כי ביום יום לא עושים את זה, ביום יום... לפי הגודל של הכלי? ביום יום משתמשים בכלי. בתוך הקודש הקודשים היה צריך לעשות זה ביד. ולכן זה היה תלוי, ביום יום יש כמות מסוימת. מתי הוא הוריד את זה מהקערה? מתי הוא הוריד? תחשבי, הוא עומד בקודש הקודשים עם הקערה, הוא תופס את הקערה. משאיר את הקערה בחוץ כאילו? לא, הוא נכנס פנימה עם הקערה. שוב, יש לו יד אחת מחתה, יד שנייה קערה. את המחתה הוא מניח, ועכשיו יש לו שני ידיים עם קערה ביד. הוא צריך להפוך את הקערה לידיים ולהוציא את העשבי... ולהוציא את העשבים האלה של הקטורת. עכשיו, ביום יום לא היו עושים ככה, ביום יום היו עם הקערה פשוט שופכים על המחתה? על המזבח. איפה זה אמור להיות? על המזבח? ביום יום עושים את זה על המזבח, בקודש הקודשים זה נמצא על המחתה. האש נמצאת, הכיכלים נמצאות על המזבח, וכאילו... זה ביום יום. זה ברגיל. אבל בקודש הקודש, כן, ביום כיפור... אז הוא שם את זה על המחתה, נו. כן. עכשיו, אני אומר, ביום יום... למה לא שופכים את הקערה על... כי ככה כתוב, אנחנו לא מתווכחים, זה מה שאמרו לנו לעשות, אנחנו עושים. אז אני מאמין שיש לזה, אתה יודע, סודות וכאלה, אבל... אוקיי. הנקודה היא שביום יום יש מידה מסוימת של קטורת, שאותם מקטירים כל יום. שזה לפי מה שיש בתוך זה מידה מסוימת שמכינים לכהן, מכינים לו מידה, ואת כל המידה הזאת הוא שופך. הבעיה היא שביום כיפור זה לא תלוי במידה, אלא זה תלוי אז מה זה הגדול לפי גודלו והקטן? זה לפי הגודל של הכהן? בדיוק, כי זה תלוי בכף יד שלו. אם יש לו כף יד קטנה, אז הוא עושה... הוא מכניס מה שהוא יכול. אז זה קצת קטורת, ואם יש לו כף יד גדולה, אז הרבה קטורת. בסדר. אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, שהיה חופן 4 קבין במלוך אופניו. כלומר, הוא היה לו ידיים גדולות, והוא היה מצליח לקחת 4 קבין. 4 קבין זה מעל 5 ליטר במידות של ימינו. 5 ליטר. תחשבי, 5 ליטר זה כמו 5 קילו. כן, נו, מה, זה החזיק תינוק. זה חתיכת... תינוק גדול במיוחד. יש לו ידיים מאוד גדולות,
כן, כן, רבי גדול ישמעאל בן קמחית. אני יודעת, אני מחזיקה 3 קילו, ככה. אז באמת נשאלת השאלה, איך רבי ישמעאל בן קמחית צמח והפך להיות אדם כל כך גדול ובריא? ממה זה היה? אוקיי, נו, אז ואומר, אמא שלו עשתה לו. אז ואומר ככה, אז זאת אומרת, אז היו אומרים בתקופה ההיא, כל אנשים, או סליחה, הוא היה אומר, שאלו אותו, יש לך כזה ידיים גדולות, והוא כנראה היה איש גדול מאוד, אז הוא היה אומר, כל אנשים זרדו, וזרד אימא עלה לגג. מה זה זרדו? עכשיו, מה זה זרדו? זו השאלה, מה הפירוש זרדו? אז המילה זרדו יש לה כמה פירושים. אוקיי. איקא דאמרי בערסן, כלומר, סולת, אמא שלו הייתה מכינה לו סולת כמו דייסה. עכשיו, מה מיוחד בסולת? אמר רבא בר יונתן, אמר רבי יחיאל, ארסן יפה לחולה. במילים אחרות, אמא שלו הייתה עושה לו דייסה, והיא הייתה מנפה את הדייסה ומשקיעה מאוד מאוד, בשונה מכנראה נשים אחרות, באותה תקופה שפחות השקיעו, את לא יכולה ללכת לסופר פארם לקנות מטרנה, אז את צריכה לתת לילד שלך דייסה לאכול. עכשיו, את הדייסה את עושה לבד. לא, ואת גם... יש הנקה. כן, אבל דייסה זה כנראה בגיל מבוגר יותר קצת. בגיל יותר גדול. כן, אז את צריכה לקנות דייסה, אז את עושה דייסה. עכשיו, את הדייסה את מכינה לבד, אז את צריכה לנפות את הקמח, וכנראה כל התהליך הזה היה צריך להיעשות בצורה מאוד מאוד, מה שנקרא, ברמה גבוהה. היא עשתה דייסה איכותית. משובחת מאוד, בדיוק. אז הוא אומר, זרד אימא עלה לגג. מה זה אומר? כאילו, הדייסה כולם יודעות לעשות דייסה. אבל הריח אבל שלה לא, זה... אבל הדייסה של אמא שלי מגיע עד לגג, לא הריח. כמו שאני אומר לך, זה עד הגג. כלומר, וואו, כאילו משהו מעולה. משהו גדול, משהו מיוחד. אף לא הגג. בדיוק, זה התיאור. אוקיי. הנקודה היא שהוא פשוט... מה זה זרד? זה הכוונה של להכין אז דייסה? שוב, זה מה שהוא אמר, הפרשנות של המילה זרד היא... יש לה פרשנות אחת שזה סולת. שזה סולת. אמא שלו פשוט הכילה אותו טוב, היא מאוד מאוד דאגה לו. הנקודה היא שהוא שיבח את אמא שלו. הוא לא אמר, לא יודע מה, אני אוכל טוב, אני מתאמן או משהו כזה. הוא אומר, זה אמא שלי. הכל בזכות אמא שלי, אמא שלי עשתה... נתנה לי אוכל טוב. והיא כדאמרי... זה שקוראים לו רבי ישמעאל בן קמחית ולא בן אבא שלו. כן, למרות שאמרנו שגם קראו לו בן פיאבי במקומות אחרים. אוקיי. אבל היא כדאמרי, יש אומרים... פרשנות נוספת למה שהתכוון לומר רבי ישמעאל, איקא דאמרי בשכבת זרע. מה הכוונה? אומר רש"י, אין יצירת הוולד מכל הטיפה, אלא מן הבירור שבה. כלומר, בירור טיפה שקלטה אמי, הזרד גדל ועלה לגג. אז בעצם מה רש"י אומר? רש"י אומר ככה, הרי כשאדם, לצורך העניין מכניס אישה להיריון, אז יש מלא זרעים לצורך העניין, כן, מה שנקרא שכבת זרע, זה דבר שהוא מורכב מהרבה מאוד זרעים, ורק אחד מהם בסופו של דבר ממנו יוצא הוולד, נכון? תמיד זה ככה. תמיד ככה. עכשיו זה כנראה מיליארדים, נכון? לא יודע כמה, מיליונים, מיליארדים, לא יודע כמה, כן? שאחד מזה יוצא ילד. עכשיו. לא, אחד מזה מפרה את הביצית. כן, ומפרה את הביצית, וככה נוצר ולד. מה טען רבי ישמעאל? הוא אומר שהוא כאילו רצה להביא לידי ביטוי את זה שבזכות אמא שלו, תחשבי, יש מלא אופציות להיוולד, אוקיי? שהיא בחרה את הזרע הכי טוב? היא בחרה את הזרע הכי טוב. אז זה כמובן דבר שהוא לא תלוי בבחירה, נכון? זה דבר שהוא... זה קטע שהוא כאילו משבח את אמא שלו, הוא לא משבח את אבא שלו. בדיוק, להפך. הוא אומר, אבא שלי הביא לי אמא שלי כביכול מלא אופציות, אבל אמא שלי בחרה אחד מתוך האופציות. וואי, איזה חשיבה זאת. זה חשיבה מדהימה. עכשיו, אנחנו הרי יודעים שהרי זה מה הפירוש. אתה לא בוחר את זה, זה דבר שהוא מקרי לחלוטין, זה לא מודע. לא, זה לא מקרי, יש לזה... לא מקרי, השגחה פרטית. כמובן שזה השגחה פרטית, אבל יש לזה איזשהו כימיה, יש לזה הסבר כימי. יש סיבה למה דווקא הזרע הזה... למה דווקא הזרע הזה מגיע? הוא הכי מהיר, הוא הכי חזק, כאילו יש לו, הוא באמת הכי טוב. הוא באמת יצא הכי טוב מכולם. הוא באמת הכי טוב. זאת אומרת, זה לא עניין מקרי, יש לזה סיבה אולי זה מקרי בין נגיד 2 או 3 שהם הכי מהירים, ומי הגיע הכי ראשון, ומי הצליח לחדור את המעטפת הזאת של הביצית, הוא נכנס, כאילו... זאת אומרת, כן מדברים על איזשהו אירוע שלכאורה קורה
יכול להיות שהמלחמה היא לא בין מיליונים, היא בין אולי בודדים בסוף, כי באמת בסוף... זאת אומרת, בסוף מגיעים לקו הגמר, מה שנקרא, לקו הגמר מגיעים כמה מהירים, ובסוף אחד מצליח, אבל כאילו בעצם, כאילו ה-say הוא שהוא הכי טוב בעצם. כן. למרות שיש שריונות שהם בסוף נופלים, שהם לא טובים. כי הם מוטציות או כל מיני דברים. נכון, אז אולי אם אחד אחר היה הולך, היה יותר טוב. כן, אז לא בהכרח אולי הערך הגנטי או המטען הגנטי של אותו זרע הוא דווקא בהכרח טוב, כמו זה שהוא יותר, לא יודעת. אבל פה זה דבר מעניין, כי הוא בעצם... הוא משבח את אמא שלו, שהיא בחרה את הזרע הכי טוב. ממה שאבא שלו נתן לו. ממה שאבא נתן, גדול. כן, נקודה מאוד מעניינת. אז... מעניין. בכלל, העניין הזה של, איך אומרים, אני פה בזכות אמא שלי, כן? זה... ותחשבי, הבן אדם הוא כהן גדול. אדם מאוד מבוגר, אדם מאוד מפורסם, אדם עם הרבה מאוד השפעה וכוח. יכול להיות שגם הוא היה מאוד דומה פיזית לאמא שלו. כן, אבל הוא אדם מאוד, עם הרבה מאוד השקעה, עם הרבה מאוד השפעה, עם הרבה מאוד כוח. אמרנו מקודם שאנשים היו מוכנים לשלם הרבה מאוד כסף כדי להגיע למעמד הזה. זאת אומרת, מדובר פה על בן אדם באמת, כהן גדול. הגיע, בתקופה ההיא, תגידי, הגיע לכהן גדול, זה כמו להיות, לא יודע מה, תחשבי, כן, ברמה הכי בחירה שאפשר להגיע באותה תקופה. במיוחד בתקופה שאתה אומר שהיה הרבה שחיתות והרבה זה, הוא יכול כאילו להיות מאוד עני ובלתי עוד. עני ואפסי עוד, בדיוק. וכאילו זה עני, ובוא, בטח, הוא הלך לגנטיקה, הוא הלך לאבא שלו, לאמא שלו. לאמא. לאמא, דווקא לאמא. שיבח את האמא. מעניין שהוא דווקא באמת שיבח את האמא. כן. מעניין, יש סיפורים שלו עם האבא, בקשר לאבא. לפעמים דווקא זה הגדולה של הבן אדם, שמשבח את אמא שלו. זה בטוח, זה תמיד הגדולה. אז הנה, באמת... אומרים לכל אישה שרוצה להתחתן, איך הוא מתייחס לאמא שלו. איך הוא מתייחס לאמא שלו, נכון, זה נכון. כך הוא התייחס אליי. זה נכון. הוא כדרבי אבאו, כלומר, לרבי אבאו יש אפילו מקור תורני, למה שאמר רבי ישמעאל על אמא שלו. הוא אומר... זה המשך של אותו סיפור? כן, כן, הוא אומר, כתוב בתהילים. ותזרני חיל למלחמה. אוקיי, המילה תזרני חיל, מה זה תזרני? או למשל כתוב המאזרני חיל, כן? אז לכאורה הפשט הוא אזור... מהמילה של הזרד שהם דיברו. רגע, אז לכאורה יש מה שנקרא אזור. אזור זה החגורה. והרעיון הוא שבחגורה הרי תולים כלי נשק. כן, זה נשמע אז כשאומרים ותעזרני חיל, או המעזרני חיל, זה כאילו להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה נתת לי את הנשק, אתה עזרת לי להילחם, זה כאילו הביטוי שדוד המלך אומר, אוקיי? אבל יש לו מדרש על המילים. זה אותו שורש של עזרא, לא? גם יכול להיות. אבל עזרא זה בעין, זה באלף, אבל יש דרש. מה הדרש? אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זריתני וזרזתני. שהמילה זרע היא נמצאת בתוך המילים האלה, כן? זריתני וזרזתני, כלומר, אתה זרעת אותי, כלומר בסוף, אמנם אבא ואמא הביאו אותו לעולם, אבל מי בפועל עשה את הזריעה זה אתה, הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, 3 שותפים יש באדם. הוא אומר, וזרזתני. עכשיו שימי לב למה שאמרת מקודם, זרזתני, מה זה זרזתני? עשית אותי את המהיר ביותר. אמרת מקודם שהמהיר ביותר הוא זה שמפרה את הביצית, כן? אז דוד המלך אומר, זריתני וזרזתני. כלומר, בסוף, במלחמה הזאת, בין הזרעים, ושבסוף אחד מגיע לקו הגמר, אז למה הוא מגיע לקו הגמר? כי הקדוש ברוך הוא זירז אותו יותר מכולם, ולכן הוא זה שהגיע לקו הגמר, וממילא הוא זה שניצח, וממילא ממנו יצא הילד. אז דוד המלך גם חשב על העניין הזה. שגברים נלחמים מהרגע שהם זרעים. כן, זה תמיד המלחמה. תמיד יש מלחמה. כן, אבל זה בדיוק מה שהוא אומר. צריך לזכור שהמלחמה היא לא שלך. לא שלך. אתה הלוחם, אבל המלחמה היא לא שלך, היא של הקדוש ברוך הוא. ואנשים יושבות, מחכות. כן. מחכות לבעל שיחזור משדה הקרב. אוקיי, עוד סיפור מעניין בקשר לרבי ישמעאל ולאמא שלו. למה קראו לה קמחית בסוף? נגיע גם לשם, רגע שנייה. אוקיי. כך כתוב בגמרא, כהן שעשתה לו אמו כותונת, לובשה ועובד בעבודת יחיד, ובלבד שימסרנה לציבור. כלומר,
לכהן יש 4 בגדים, נכון? יש לו כותונת, יש לו מכנסיים, יש לו אבנט ויש לו מצנפת. זה כהן רגיל. כהן גדול יש עוד 4 בגדים חוץ מזה. יש לו מעיל, יש לו אפוד, יש לו חושן ויש לו ציץ. זה מעבר לכהן הדיוט, מה שנקרא. רגיל. עכשיו, כותונת. בגדול, כהנים מגיעים לבית המקדש ומקבלים בגדים. את יודעת, יש מדים, כמו כל מקום עבודה, אתה מגיע, אתה לא מביא את הבגדים מהבית שלך, זאת אומרת, מביאים לך בגדים, בגדי עבודה. הבגדים של הכהנים הם בגדים קדושים, אסור לי סתם לעשות אותם דברים. עכשיו, לצורך העניין, יש אימא של כהן, שהיא אוהבת את הבן שלה, והיא רוצה לעשות לה כותונת שאיתה הוא יעבוד במקדש. האם זה מותר או אסור? שאדם, לצורך העניין, אימא שלו תעשה לו כותונת, ואיתה הוא יעבוד במקדש. שהיא תתפור לו... שהיא תתפור את הכותונת. אוקיי. אז זה מותר אם הוא נותן את זה לכולם בעצם. בדיוק, בלבד שימסרן על הציבור. שואלת מה, פשיטה, ברור, פשיטה זה כאילו פשוט. ברור שזה לא שלו, הוא צריך, כשאתה עובד, אתה עובד עם בגדי כהונה, אתה לא עובד עם בגדים פרטיים, אז בוודאי שאתה צריך למסור את זה לציבור, אז מה החידוש? אוקיי. זאת אומרת, מה היא דתימה? מהו שתאמר, ניחו שמא לא ימסרנה יפה יפה, כמשמע. תחשבי, בן אדם קיבל כותונת מאמא שלו. הייתי יכול להגיד, שמע, אין דבר כזה, אין בגדים מהבית, רק בגדי העבודה שאתה מקבל מהמקדש. אין, אתה לא מביא בגדים מהבית, למה? כי אולי בן אדם יביא בגד מהבית, והוא לא באמת ימסור אותה בלב שלם לציבור, כי זה בגד יקר, כי זה בגד שאמא שלו עבדה עליו קשה וכו'. באים ואומרים, כמשמע, באה המשנה או הגמרא להשמיע לנו, שלמרות שיש חשד כזה, אולי בן אדם לא ימסור את הבגד לציבור בלב שלם, אנחנו התרנו, וזה דבר שהוא מותר לעשות. וכדוגמה לאירוע קיצוני שכזה, בסדר? שבן אדם מביא בגד מאוד יקר מהבית, ולמרות זאת שמחנו עליו שהוא מסר אותו לציבור, אמרו עליו על רבי ישמעאל בן פבי, שעשתה לו עמו כתונת של 100 מנה. אתה רוצה להבין, מנה זה 100. זה הכסף כאילו? זה... לא, ששווה 100 מנה. ששווה. מנה זה 100, אוקיי? אז 100 מנה זה 100 כפול 100, בסדר? אוקיי. ולובשה ועובד בעבודת יחיד ומסרה לציבור. אמא שלו החליטה לתרום למקדש כותונת, שהיא בעצמה תפרה, והיא הייתה יקרה בצורה שהיא באמת לא פרופורציונלית לשום דבר, והיא נתנה אותו לרבי ישמעאל בן פבי, אמר לה, תעבוד עם הכותונת הזאת, והוא הלך ונתן אותה לציבור, כלומר זה היה מה שנקרא התנדבות מיוחדת שלהם. אז ראינו שגם אמא שלו, לא רק שהיא ידעה לבחור נכון את הבן שלה ודאגה לבן שלה, אנחנו רואים שהיא ממשיכה לדאוג לבן שלה, היא גם עושה לו כותונת, ומשקיעה הרבה מאוד כסף בזה, וגם הוא וגם אמא שלו מוכנים לתרום את זה למקדש. ומסתבר שהיה לה עוד תכונה מאוד מאוד חשובה ומעניינת, כלומר, גם ראינו גידול ילדים, גם תרומה, לתת תרומות למקדש. מאוד משמעותית. כן? ודוגמה נוספת עליה. אז בואו נראה. אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית. פעם אחת סיפר דברים עם ערבי אחד בשוק. מעניין, דרך אגב, שהדברים שהיא עשתה זה דברים מאוד נשיים. כן, גם היא הכילה אותו, דאגה לילד, היא תפרה לו בגדים, זה כאילו משהו מאוד נשי, אבל כאילו עדיין... באופן טבעי? לא, כן, כאילו זה לא איזה סיפור שאתה אומר, אישה שלא יודעת מה... כן, בדיוק, הלכה פרצה פה גבולות. פרצה גבולות של זה, היא מוזכרת בגמרא על דברים שבעצם אתה אומר, דברים מאוד אימהיים ונשים שהיא עשתה. כן, אבל עכשיו בסיפור הזה האחרון, אנחנו נראה איך בעצם, יש לנו מין קלוז'ר כזה של כל מה שהיא עשתה, וההבנה שמה שהיא עשתה, בסופו של דבר, זה גרם לתוצאות הבאות. אז בואו נראה מה התוצאות. מה היה? פעם אחת, רבי ישמעאל סיפר דברים עם ערבי אחד בשוק. רבי ישמעאל הוא כהן גדול, והוא מדבר עם ערבי אחד בשוק בירושלים. ונתזה צינורה מפיו על בגדיו. צינורה זה רוק, כן? מהפה של הערבי. מהפה של הערבי. על הבגדים של... אף רוק על הבגדים של הכהן הגדול. עכשיו, ההלכה אומרת שברגע שגוי יורק עליך, גוי נחשב בתורה כזב. בסדר? טמא כאילו? זב הוא טמא. בסדר? זה כמו נידה או כמו זה. הוא טמא, והטומאה שלו היא מועברת דרך למשל רוק. אוקיי. דרך רוק הטומאה מועברת. אז ברגע שניתז רוק,
על הבגדים של הכהן הגדול, זה טימא אותו. עכשיו, חייב שתמיד יהיה כהן גדול במקדש. אז מי החליף את רבי ישמעאל באותו זמן? נכנס ישבב אחיו ושימש תחתיו. מסתבר שאח שלו היה סגן הכהנים, והוא נכנס תחתיו. וראתה עימן, 2 כהנים גדולים ביום אחד. אז מה זה אומר שראתה אותם? אמא שלו, שוב, לא היו הרבה כהנים גדולים בהיסטוריה. לא היו. כאילו זה מאוד מיוחד ששני הבנים שלה היו כהנים גדולים, והיא ראתה אותם אפילו ביום אחד, כאילו בדיוק. הוא היה כהן גדול אחד, היא זכתה לראות את שניהם. שני הבנים שלהם כהנים גדולים. זאת אומרת, להגיד ששני הבנים שלה, זה כמו להגיד שאמא אחת, שני הבנים שלה היו 2 ראשי ממשלה. לא יודע, כן? זה כאילו, אתה יודע, זה אירוע שהוא לא נורמטיבי. יותר מזה. שוב אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, באירוע אחר. באיזה הקשרים אומרים את הסיפורים האלה? בהקשר לגדולה שלו? בהקשר למה? לא, בהקשר לגדולה שלה. עוד רגע נראה. פעם אחת יצא וסיפר עם אדון אחד בשוק, ונתזה צינורה מפיו על בגדיו, ונכנס יוסף אחי ושימש תחתיו. כלומר, פה זה כבר היה יוסף. מסתבר שהם היו כמה בנים. כמה בנים שהם היו כהנים, כי כולם כהנים. ועכשיו יוסף אחיו, זה היה עוד אירוע כזה, ויוסף הוא זה שקיבל להיות תחת אח שלו ישמעאל. ושוב פעם, ראתה 2 כהנים ביום. עכשיו, זה כבר, יש לה 3 בנים, ששלושתם היו כהנים גדולים. וואו. אישה אחת, ש3 מהילדים שלה היו כהנים גדולים. תנו רבנן, 7 בנים היו לה לקמחית, זאת וכולם שימשו בכהונה גדולה. רגע, אל תעשי ספוילר, חכי. 7 בנים היו לה לקמחית, וכולם שימשו בכהונה גדולה. עכשיו תקשיבי, אנחנו סיפרנו סיפורים נקודתיים על 3, על רבי ישמעאל ועל ישבם ועל יוסף. הגמרא אומרת שהיו לו 7 בנים, והם כולם היו כהנים גדולים. כולם. עכשיו, שאמא אחת תזכה שאחד מהבנים שלה יהיה כהן גדול, זה 1 למיליון. אז שאמא אחת תזכה ש7 מהבנים שלה יהיו כהנים גדולים, זה דבר שהוא אף פעם לא קרה, זו הייתה אישה יחידה במינה. אמרו לחכמים, מה עשית שזכית לכך? אמרה להם, מימיי לא ראו קורות ביתי קלעי שערי. אז היא טענה בפניהם, שהיא הייתה מאוד מאוד צנועה ברמה כזאת, שאפילו בתוך הבית, קורות ביתה לא ראו את השיער שלה. איך קראו לה קמחית בת? אני זוכרת סיפור על קמחית בת. לא יודע. שאז שלה לא ראו את השיער ראשה, כאילו. עכשיו, תראי מה ענו לה. אמרו לה, הרבה עשו כן ולא הועילו. כן, זה לא בגלל זה, הרבה מקפידות על זה, ועדיין אין להם 7 כהנים. עכשיו, אגב, זה דבר מדהים, שהיא בעצם מדברת על זה, שבתוך הבית היא הייתה מאוד צנועה, ברמה כזאת שהיא לא ראו את השיער שלה גם בתוך הבית, אבל התשובה היא מאוד מעניינת, כי התשובה מדברת, מה שהם ענו לה, לא יכול להיות שזה מה שהביא אותך זה לא הסיבה. כי הרבה עשו ככה ולא הצליחו. עכשיו, אנחנו ראינו בסיפורים קודמים. זה קטע כי כאילו נותנים את זה עד היום כסיפור... או. בגלל זה היא זכתה. בגלל זה היא זכתה, נכון. זה הסיפור. הסיפור שבגלל שלא ראו את שערות ראשה, בגלל זה הסיפור אצל הבנות. כן, גם הרבי מדבר על זה. על של צניעותה, של קמחית. עכשיו, פה אנחנו רואים... בזכות זה היא זכתה לכהנים. נכון, נכון. רגע, אבל מה... עכשיו, רגע, שנייה. נו. עכשיו, קודם כל, שימי לב למה שדיברנו עד עכשיו. זאת אומרת, אנחנו דיברנו על זה שהיא דאגה לילדים שלה מאוד, חינכה אותם טוב, עשתה להם אוכל טוב וזה. ואמרנו שכבר בהיריון... דרך אגב, מה שאמרתי לך על הנשיות שלה, אם זה לתת להם אוכל, ואם זה לתפור להם בגדים, ואם זה לשמור על צניעות כאישה. זה חלק מאותו מבנה נשי מאוד... עכשיו בוא נדבר על משהו יותר עמוק. ששומר על הבית. אולי עכשיו רגע נופל לי האסימון, לגבי מה שאמרנו מקודם, על זה שהוא אמר שאימא שלי בחרה את הזרע הבכיר המשובח ביותר. זאת אומרת, יכול להיות שאפשר גם לדבר על גדולתה, בכל מה שקשור לאינטימיות בינה לבין בעלה. כלומר, יכול להיות, אדמו"ר הזקן כותב בתניא, שאדם שמקדש עצמו, בשעת השמיש, ממשיך לבוש קדוש לנשמת בנו. זה כתוב בפרק ב' בתניא, שבזמן הייחוד בין האיש והאישה, אז אם אנשים עושים את זה בצורה נכונה, בחיבור מאוד מיוחד בין האיש והאישה. נכונה כמו קדושה. כן, קדושה, נכונה הכוונה קדושה, זה הכוונה. כן. אז מורידים נשמות מאוד מאוד קדושות.
ולכן יכול להיות שעל זה הוא דיבר. כשדיבר רבי ישמעאל על אמא שלו, שאומר שאמא שלי כאילו בחרה את הזרע הנכון יותר, זה כי אמא שלי, עכשיו, אולי זה גם יסביר את הסיפור ההוא, כלומר, העובדה שהיא הייתה אישה מאוד מאוד מיוחדת, ברמת הצניעות שלה. אז יכול להיות שזה גם מקביל לעובדה שכבר בהיריון של הילדים שלה, היה שם אירוע שגרם לכך שבסוף יהיו 7 ילדים, שכולם יהיו כהנים גדולים בסוף. והיא גם הייתה, כמו שאמרנו, תורמת למקדש, היא עשתה את הכותונת היקרה הזאת, ולכן אולי אמרו לה, הרבה עשו כן ולא אילו, אמרו לו, זה לא רק זה. זאת אומרת, זה לא רק העניין של כיסוי ראש, יש פה משהו מעבר לזה, יש פה איזשהו... הכיסוי ראש הוא מין סימן... איך הרבי הזכיר את זה? בגלל זה? בהקשר לכיסוי ראש? הרבי דיבר על זה בנוגע לפאה. בנוגע לכיסוי ראש? כן, בנוגע לפאה. עכשיו, התלמוד הירושלמי בהקשר לזה כותב ככה, אמרו, כל קמחיה קמח, וקמחה דקמחית סולת. אז בתלמוד הירושלמי, הם כאילו עשו משחק מילים על קמחית. אמרו, כל הקמחים... קמח רגיל. זה קמח. הקמח של קמחית הוא סולת. כלומר, להגיד... יותר משובח. בדיוק. היא אישה מיוחדת, וקראו עליה ואמרו עליה את הפסוק, כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. ומה הקשר? משבצות זהב זה הכהן הגדול. הכהן הגדול כתוב שהיה הולך עם חושן. והחושן היה משבצות זהב, כך כתוב. הוא היה בנוי משבצות זהב, שבתוך המשבצות היו משובצים אבני החן, אבני החושן. כן. אז כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. כלומר, אם היא מתנהגת באופן של כל כבודה בת מלך פנימה, אז אם אלה ממשבצות זהב לבושה, היא תזכה לראות משבצות זהב. ומי הם המשבצות זהב? זה ילדים שלה שזכו להיות כהנים גדולים. אז כאילו הפסוק כן מייצר הקשר, הוא ממש מאוד מתאים לה דווקא. בדיוק, מייצר הקשר חזק בין כהונה גדולה לבין כאילו איזושהי צניעות מיוחדת או משהו כזה. אגב, את יודעת שהמילה, הפסוק כל... זה שהרבי אבל נותן את זה כעדיין בהקשר לכיסוי ראש, זה נותן גם מקום, כאילו זה שהם פתרו את מה שהיא אמרה, זה לא רק זה. כי אני חושב, אני אגיד לך מה, הכיסוי ראש הוא סימפטום, כנראה למשהו יותר עמוק. נכון, אבל זה מראה על איזשהו... מה שהיא העידה על עצמה, היה לזה תוקף גם, זה הכוונה. הבנת? את לא אהבת שפטרו אותה ב... לא, יש לזה מקום. גם, עוד פעם, זה גם תלוי מאיזה מקום הם אמרו את זה, הם אמרו לה, זה לא בגלל... לא, כי הם אמרו לה, הרבה עשו כן ולא, הם אמרו לה, כאילו... אבל יש הרבה נשים שעושות את זה. כן, אבל ממקום של... קודם כל... לא, באמת, איך אתם פותרים? אתם יודעים מה קורה לי, מה זה הרבה נשים עושות? אתה יודע מה קורה בחדרי חדרים של נשים? אתה לא יודע, כאילו, מה קורה לך בטח? סליחה, רגע, דווקא כן. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, גם אשתי עושה את זה. זאת אומרת, גם אשתי, אני אף פעם לא ראיתי את שערותה של אשתי, כי בבית אשתי מקפידה. אז הוא יכול להגיד, כן, גם אשתי עושה את זה. אבל שוב פעם, השאלה אם אתה... והנה לי אין כהן גדול בן. השאלה, אבל איך אתה בא לקדוש ברוך הוא עם השערות ראשי, בצורה של שר או בצורה של נבד? זה כבר הסיפור הקודם. לא, איך אתה עושה את זה? ואתה עושה את זה בשמחה, באהבה, אתה כאילו, שאתה... יש כיסוי. הבנתי, אז את אומרת, יש פה עוד נקודה. של אהבה של המצווה. זה לא רק שאלה של האם את עושה את זה כי את יראת שמיים, או גם עם אהבת השם. כי יש משהו בכיסוי ראש שהוא מאוד קשה. ברור. הוא מאוד קשה. אני מתאר לעצמי. אחד המצוות הכי קשות, אני חושבת. אגב, אני לא סובל כובע. ואנחנו הולכים עם כובע בתפילות ובשבתות וזה. זה משגע אותי הכובע. ואני חושב על זה כאילו פאה וכיסוי ראש, זה מציק מאוד. זה אחד המצוות הכי קשות שיש לאנשים, במיוחד נשים שיש להם שיער שמאוד מחובר, נשים זה מאוד, שיער זה מאוד נשי. ברור, מה. מאוד קשה. בגלל ששיער זה עניין מאוד נשי, אז צריך לעשות אותו. נכון, בסדר, ועדיין זה מאוד קשה, זה מצווה מאוד מאוד קשה. חד משמעי. לעשות את זה בשמחה ובאהבה, בלב שלם. ופאה בטח גם יותר קשה מזה, לא? פאה גם יותר קשה מכיסוי ראש. אתה יודע למה תזכיר את זה? לסיפור שאמרת שהיא נתנה את הכותונת, בלב שלם. בלב שלם, שאמרו, לא, זה אימא שלו הכינה, והיא נתנה אותו בלב שלם. זה הדוגמה של זה. זה חזק, זאת אומרת, את מקשרת כאילו בין שני הסיפורים, שזה מאותו מקום. אותו... תנועה בנפש. גישה, כן. כן, אותה תנועה בנפש. של לעשות את הדבר ממקום שלם, ומאוד אמיתי, ומאוד מחובר
משמחה ולא ממקום של... או, ואולי את זה הם לא הבינו חכמים. יכול להיות. שחכמים באו ואמרו לה, הרבה עושות. היא לא אמרה להם, כן, אבל אני כן, זה. אבל אני עושה את זה אחרת, אבל- כי היא עשתה... בכל זאת היא צנועה, בדיוק. אז היא לא אמרה להם, לא, אל תגידו אחרות עושות וואו, אתם, אף מדהים. פעם לא יודעים מה שיש בפנים. את רואה, זה פרשנות שאני בחיים לא הייתי יכול לתת. בשביל זה אנחנו לומדים גמרא ביחד, את רואה, זה בדיוק התפקיד של ללמוד גמרא ביחד. השאלה היא איך את עושה את זה. נכון. לגמרי, לגמרי. הדרך בסוף. מה יותר קשה, כיסוי ראש או פאה? מה, מטפחת או פאה? כן. תלוי באיזה יום אתה שואל אותי. קודם כל, כיסוי ראש באופן כללי כותרת, לא משנה מה את שמה על קשה. הראש שלך, עצם זה שאת מכסה את השיער שלך, זה קשה. ברור, זה לא נעים, זה חם, זה מציק. זה בדיוק, לא משנה באיזה עונה בשנה וזה, אבל כל אחת תגיד לך את הבעיות שלה, יש את הנשות המטפחות שיגידו לך שזה מאוד קשה, וכל פעם להתאים, וכל פעם, אין דבר כזה, יש לי חברות שצריכות ללכת לקנות בגדים, בכל בגד שהיא קונה, היא צריכה לחשוב מה הכיסוי ראש יהיה, זה כאילו, זה חלק מהסט. זה כמו שתחשוב שיש לך מלא נעליים וזה, זה המטפחות זה חלק מאותו סט של, כאילו יש לה, זה חלק מהלבוש. ברור. צד שני, פאה עולה הרבה כסף והרבה עבודה, צריך לטפח אותה. פאה זה המון כסף. זה לא לשים בכביסה ולשים על הראש, זה משהו הרבה יותר מורכב. זה הרבה כסף, וזה כאילו, זה גם הפנים שלך, את לא יכולה... כן. צד שני, יש אומרים שכאילו בגלל שזה פאה, אז כאילו, את פחות, כאילו, גם הרי עם שיער טבעי גם צריך להתעסק, זאת אומרת, נשים הרבה מתעסקות עם שיער, הולכות לספר, הולכות לזה, עושות פנים. זה לא מגיע למחיר, זה לא... אלא כן, צריך שיער מאוד זה שאתה אומר, שזה מגיע למחירים האלה. תראי, זה גם לא קשור. כשגבר הולך להסתפר, הוא משלם 50 שקל, 70 שקל תספורת. אישה הולכת להסתפר אצל ספר, כמה היא משלמת? ספר, סתם. לא, זה יכול להגיע למאות שקלים. מאות שקלים תספורת. וכמה עושים את זה? כל חודש? תלוי מי, אני לא... כל שבועיים? אני לא הייתי אצל ספר. לא הלכתי לספרית. כי את, יש לך פאה, מי... לא, גם ברווקותך. ברווקותי, כן. לא היית אצל ספרית או... מטפלת בצער שלי לבד, יש הרבה נשים, אוקיי, אז נגיד את מספרת, אז פעם בעת הולכת הייתה לנו סבתא לאה, את זוכרת שהיא תמיד הייתה הולכת לספר, ביום שהיא נפטרה, הלכה לספר. ביום שהיא נפטרה? יומיים קודם היא הלכה לספר. וואו, זה מדהים. אני תמיד זוכר, היא הייתה קלאסית ותמיד היה שיער. תמיד הכל היה מעורב. הכל היה מתוקתק במקום. בת מלך. לגמרי. מעניין, יפה מאוד.